בעזרת השם היום נלמד פרשת נשא. כפי שידוע לכולם, הפרשה הכי ארוכה בתורה, פרשת נשא. תחילה פרשה ודבר על מהם של אמור נשא את ראש בני גרשון גמים לבית אבותם ומשפחותם, בן 30 שנה ומעלה, בן 50 שנה תפקוד אותם, כל הבא לצבא לעבוד עבודה באוהל מועד. זאת עבודת משפחות הגרשונים לעבוד אל המסע. פרשה הארוכה בתורה. כמה פסוקים יש בפרשת נשא? 176, קופה עם וו. לא בכדי, קופה עם וו, דפים יש במסכת הכי ארוכה בש"ס. במסכת אחורה בש"ס, בבטרה. קופה עם וו דפים, 176 דפים. איזה פרק הכי גדול בתהילים? קופיות. כמה פסוקים יש בו? גם 176. יש קשר בין התנ״ך לבין התורה שבכתב לבין התורה שבעל פה. 176 פסוקים. התורה באה, למה כל כך פרשה כל כך ארוכה? פרשת נשא כל כך ארוכה? אחד הנושאים שיש בפרשת נשא, שבגללם התורה כל כך מעריכה, זה קורבנות הנשיאים. התורה באה ומתארת לנו, ויקריבו את חנוכת המזבח ביום ימשך אותו, ויקריבו הנשיאים את קורבנם לפני המזבח. ויאמר אדוני על משה, נשיא אחד ליום, נשיא אחד ליום, הקריבו את קורבנם לחנוכת המזבח. ויהי בהם הקריב ביום הראשון, וקורבנו נחשב בין המנדב למטה יהודה, קורבנו כעד כסף אחד, שלושים ומאה משקלם, זק אחד כסף. תורה מונה כל שבט ושבט, כל נשיא ונשיא, כמה הוא הקריב בדיוק. ובסוף התורה עושה מכלול, כמה כפות של זהב היו, כמה ביום כמה קורבנות היו, כמה 30 ו-100 קערה הכסף האחד, 2,400 שקל הקודש, כמה כפות זהב היו. התורה עושה סיכום בסוף. למה התורה צריכה להעריך כל כך את כל הקורבנות? כמה היה? קו אחד עשרה זהב מלאה כתובת, פר אחד, בין מכר עיל אחד, בין שנתו לעולם. בסדר. כל אחד, נשיא ונשיא, צריך לחשבן ולהעריך ולהגיד כמה הוא הקריב, וכל אחד, הרעות, כל אותו דבר, אפשר להגיד. כל נשיא ונשיא הקריבו את אותו דבר בסוף לעשות סיכום. הרי התורה אין מילה מיותרת בתורה. כל מילה דורשים ממנה משהו. התורה מתחילה להעריך ולהעריך, ומתאר את כל נשיא, כמה קורבנות הוא הקריב. ראיתי פעם, באחד הספרים שבייר לפני הרבה שנים, 13 שנה, התורה באה ללמד אותנו מה זה התייחסות לכל יהודי ויהודי. כמה התורה רוצה לחנך אותנו, תורה זה תורת חיים. שום דבר לא נכתב בתורה סתם. רוצה לחנך אותנו מה זה הכבוד של כל יהודי. איך צריך להתייחס לכל יהודי, להעריך כל יהודי. כל נשיא ונשיא הקריב, בסדר, אז מה אם הקריבו אותו דבר? תתייחס לרב, תתייחס לכל אחד. איך הוא הקריב, תשמע, הוא הקריב פר אחד בן בקר, עיל אחד, כבש אחד משנתו לעולם, שעיר עיזים אחד לחטאת, ולזבח השלמים בקר שיניים, אלים חמישה, עתודים חמישה. כל אחד הקריב, נחשב לנדב, כל אחד ואחד. זבולון, אליאב בן חילון, כל אחד ואחד, יש לו את המיוחדות שלו, יש לו את ההתייחסות שלו. התורה רוצה להראות לנו, צריך להתייחס לכל יהודי. בסדר, כולם מתפללים, כולם לומדים, אבל יש התייחסות לכל אחד ואחד. אדם צריך לכבד את חברו. התורה כל כך מקפידה על דברים של בן אדם לחברו. התורה היא תורת חיים, רוצה ללמד אותנו איך להתייחס לכל יהודי. כל אחד יש לו את המיוחדות שלו, יש לו את הקשיים שלו, את הניסיונות שלו, את המידות שלו, את הדברים שהוא טוב בהם, את הדברים שהוא לא טוב בהם. אבל כל אחד צריך להראות איזה יופי הוא כל אחד. התורה מתייחסת לכל אחד ואחד. להראות לנו מה החשיבות של בן אדם לחברו. כמה אנחנו צריכים להיזהר בכבוד השני. שהתורה אומרת, הגמרא אומרת ביומה, בהי, שעבירות של בן אדם לחברו, אני יום הכיפורים מחבר. רק עבירות של בן אדם לחברו, אדם יכול לגזול, לנעוף, לרצוע, לעשות עבירות מחפר. דברים שבן אדם לחברו לא מחפר. למה? פגעת ביהודים, פגעת בצלם אנוש, זלזלת בו, לא הערכת אותו. תורה לא מקפידה על זה. בית המקדש, דיחה ומתן, מה ביומת אדם ובן?
מיכה וגילו הרד שפחות דמים עבודה זרה, בית המקדש הראשון, בית המקדש שני, שנאת חינם. שנאת חינם, מה קרה? בסך הכל לא העריך אותו, משל כמה מספרת על קמצא ובר קמצא, וגיתי נמנה ובן. אז זלזל בו, לא פגע בו ליד כולם. לא, שפחת פה דם של יהודי, שפחת פה דם, המלבין פניך ברוב הערבים נחל לכל עולם הבא. שמועמד במה המציאה נוטט, שכולם היו צוחקים על דוד המלך. אמר להם, הבא על השתי, שיש לו חלק עולם הבא, אבל מי חייב לרוב הרבים? אין לו חלק עולם הבא, למה? אומר תוספות בן מוחד עמוד בית שם, כאילו רוצח אותו. למה? ברגע שהלבנת אותו, מה זה הלבנת? אדם ירד לו מהראש, הוא נהיה לבן. כאילו רצחת אותו, שפכת את דמו. אין לו חלק עולם הבא, עד כדי כך. גם התורה מקפידה, דברים שבן אדם חברו, כל מי שיספר לשון הרע. כאילו הרד שפחות דמים מעבודה זרה, כנגד שלושת העבורות, הוא עומד בערך עם תזיין. וכן, חיינה וחיינה, מוצאים מדברי חז"ל, הקפדה בדיוק. כמה גדולי הדור היו מקפידים לפגוע בשני. מסופר על רב חיים מויסטר, שיום אחד הלך ברחוב עם התלמידים שלו. והוא חוזר אחרי התפילה, באו ללוות אותו איזה רבע שעה עד לבית. פתאום הוא רואה איזה בחור, הבחור הזה עוצר את הרב, כבודו, אני יכול לשאול אותך שאלה? גמגם. אמר לו, איך אני מגיע לרחוב כך, איפה זה רחוב כך וכך, בית של פלון? לקח אותו הרב, אמר לו, תשמע, אתה הולך ברחוב הזה ככה, אתה הולך ברחוב הזה ככה, פה לא ימינה, פה שמאלה, אבל בוא אני אקח אותך ביחד. ליווה אותו רב חיים מויזר, במשך שעה וחצי ליווה אותו, עד לאותו מקום. כל התלמידים שלו כל הדרך לא מבינים, מה? הרב יש לו זמן מיותר? כמה, בוא תיכנס הביתה, אשתך מהילדים מחכים, התלמידים מחכים. מה להם הרב? אני אסביר לכם. אותו אדם, אדם שמגמגם. אם עכשיו אני אגיד לו רק איפה תלך, הוא יתקע באמצע הדרך, הוא יצטרך לשאול עוד אחד. אם הוא יצטרך לשאול עוד אחד, הוא יצטרך לגמגם עוד הפעם. כדי למנוע את הביזיון שלו, ייזהר בכבוד יהודי, לקחתי אותו עד לאותו מקום, כדי שלא יצטרך לעבור את אותו ביזיון. תראו מה זה גדולי הדור. איזה הסתכלות על דברים של בן אדם לחברו, להעריך יהודי, להעריך כל אחד ואחד. אומר הרמב"ן, איך האדם יעריך את חברו? איך? אתה חושב שאתה יותר טוב ממנו, אתה יודע שלמדת תורה יותר ממנו, אתה יודע שאתה צדיק יותר ממנו. איך? אם הוא גדול ממך בשנים, תעריך אותו. למה? אולי הוא עשה מצוות יותר ממך. אם הוא פחות ממך בשנים, אולי הוא עשה עבירות פחות ממך. ככה תתייחס לכל יהודי בכבוד. תעריך את כל יהודי. תורה מקפידה לנו, התורה זה תורת חיים, מקפידה על מידות. תהיה אדם ענב, תהיה ערך אפיים. כל הכועס, כל מיני גיהנום שולטים בו. תוריד את הכעס. אז מישהו פגע בך, תנמיך, פרופיל. למה? צריך לאהוב כל יהודי ולכבד כל יהודי. איזה הוא מכובד? המכבד את הבריות. שאנחנו מעריכים אחד את השני, כמיים הפנים לפנים, כן לב האדם לאדם. אתה רוצה שמישהו יאהב אותך ויכבד אותך? איך שאתה אוהב אותו ככה. יאהב אותך בחזרה, כמו שמסופרים על הבעל שם טוב, שפעם אחת הוא הלך בקרקרה, מכירים את הסיפור? הוא הולך בקרקרה, עליו מישהו רץ עליו אחריו עם סכין. רודף אחריו עם סכין, כל התלמידים שלו פה, והתחילו לצרוח. רואים אותו עומד ככה ועוצם עיניים. לא הבינו מה קרה. פתאום הגיע אותו אדם, עוצר ליד הקרקרה, חשבו שהוא הולך לתקוע את הסכין, בא נשק לרב את הרגליים, את הידיים, התחיל לבכות. שואל אותו, מה לפני שנייה רצית להרוג אותו? הרב, מה קרה פה? אמר להם, אני אסביר לכם. כתוב, כמיים הפנים לפנים, כלב האדם לאדם. אומר רש"י, כמיים האלו, שאתה צוחק בהם, הן צוחקות, מחזירים לך צחוק, כמו מראה. קח אותו דבר לב האדם לאדם, כי את שם שאתה אוהב את חברך, כך הוא יאהב אותך בחזרה. שידרתי לו אהבה, כל כך שידרתי לו אהבה, שמתי עיניים, אמר להם, בעל שם טוב, אין לו אהב אותי בחזרה. אם אתה מעריך את השני, יעריך אותך. אם אדם רוצה לדעת, אומר החפץ חיים, אם אדם רוצה לדעת אם אוהבים אותו למעלה בשמיים, איך תדע שאתה אהוב בבורא עולם? אם אוהבים אותך. אם אתה אהוב למטה, אתה אהוב גם למעלה. לכן אדם מכבד את חברו. להקפיד על דברים שבן אדם וחברו מוכן, ראינו אחרי תקופה של ספירת העומר, תלמידי רבי עקיבא, 24,000 תלמידים, שכל אחד מהם יכל להיות מתים. כמו רבי שמעון בר יוחאי, יכל לשרוף אנשים, איזה קדושה הייתה להם. אבל מה, מתו בגלל שלא נהגו כבוד זה בזה. מתו! איפה כתוב שמי שלא מכבד חברו מת? אבל מידת הדין פגעה בהם. אתם לא מעריכים ולא מכבדים אחד השני? זה הדבר הכי גרוע. לכן התורה באה והעריכה בפרשה הזאת, קורבנו של זה, קורבנו של הנשיא הזה, קורבנו של הנשיא, כל אחד יש לו חשיבות.
ללמד להעריך כל אחד. לא הייתה יכולה לקצר, לא העריכה ללמד אותנו שיעור לחיים. תכבד את חברך, אתה תהיה מכובד. השם יזכנו, שבת שלום וברכה.